הפקולטה לחקלאות. בואו רגע נדבר על חלומות. קבוצת ילדים מפרויקט חינוך לפסגות הגשימה חלום. התלמידים באו לסיור בגוגל ישראל וזכו להציג את האפליקציות והמשחקים שהם עצמם פיתחו לפני הנהלת החברה. בנוסף הם גם זכו לשיחה אישית עם מנכ"ל גוגל שנתן להם טיפים חשובים לחיים. למי שיש מושג מה זה האופניים האלה, אז מצלמים את זה עם מכונית, אבל יש הרבה מקומות שמכונית לא יכולה להיכנס אליהם, ובסוף יש כל מיני אלגוריתמים שכותבים מהנדסים בגוגל, שלוקחים את כל התמונות האלה, ומייצרים להם את התמונה הזאת שאתם מרגישים כאילו אתם בתוך המקום. אנחנו בעצם מפעילים תוכנית של מצוינות לילדים מכיתה ג' עד כיתה י' ב'. אנחנו מלווים אותם במשך 10 שנים, בין 3-4 ימים בשבוע, לאחר שעות בית הספר. היי, צהריים טובים, ברוכים הבאים. איך היה לכם בגוגל? כן? מה הכי כיף? מה הכי כיף בהצבעה? ככה בואו. מה? האוכל. האוכל? מה באוכל? הלזניה. אני רוצה להתחיל ולומר לכם שאני נורא מקנא בכולכם. באמת אבל, לא על סתם. למה אני מקנא בכולכם? כי אני חושב שאתם דור שנולד לתקופה מיוחדת במינה בהיסטוריה. עוד 100-200 שנה ישבו ילדים בבית ספר וילמדו על המהפכה שאתם היום חיים אותה. מהפכה שבה האינטרנט משנה משמעותית את החיים שלנו. אתם חיים בעידן מאוד מיוחד שבו יש אפשרות מאוד מאוד גדולה להגשים את החלומות שלכם. ולא לתת לאף אחד להגיד לכם למה לא תצליחו לעשות אותם. פשוט לא להקשיב. להקשיב רק לעצמכם. ואם יש לכם חלום, ללכת עליו. במסגרת התוכנית, הם בעצם השנה חוו קורס מיוחד לגילי כיתות ז'-ח', קורס של תכנות שהובילה מתנדבת מחברת גוגל. והיום בעצם הגיעו לכאן, לחברת גוגל, גם להכיר ולהיחשף למקצועות האקדמיים שנדרשים כדי לעבוד בחברות ההייטק, וגם כדי להציג את הפרויקטים שהם עשו למנכ"ל גוגל. פה, זה הצבעים. של הסוף, אם זה נגע באדום, שיעבור לשלב השני. וכשעשית את הפרויקט הזה, יש משהו שהפתיע אותך, שלא ציפית לו? הקירות. עשיתי אותם בהתחלה דקים, ואז היו בגים וזה, אז שינינו את זה להבין יותר. זה שני שחקנים בכללי, אני ולירון. אני צריך לתפוס את לירון דרך המשחק, בכך שלירון זז מהר יותר ממני, ואני צריך לתפוס אותו. כמו תופסת וירטואלית? תופסת וירטואלית, בדיוק. ככה מתחילים. אוקיי. ובעצם, אני יוצר מהדמות, צריכה להתחמק מכל הכדורים. ומאיפה הרעיון? סתם, אני אוהב טופק. אוהב טופק? אני אוהב טופק. ציירת אותם בעצמך, את הדמויות? כן. והדמויות האלה הם רעים או טובים? רעים. אם אתה נוגע, אתה חוזר להתחלה. חזרתי להתחלה. זה יפה, זה חשיבה, תודה. בוא מהנדסת. אני רוצה לאחל לכם המון בהצלחה. אני רוצה לאחל לכם שלא תפחדו ולא תפסיקו לחלום, ושלא תפחדו לממש את החלומות שלכם ולגרום להם לקרות. ואני מאוד אשמח לשמוע כשאתם מגשימים את החלומות שלכם, תספרו לנו בגוגל ותיתנו לנו השראה מהחלומות ומהגשמת החלומות שאתם תעשו. עכשיו למישהו שמגשים את החלום שלו יום-יום. עידו כהן, רק בן 12.5 והוא כבר נהג מרוצים שמתחרה בחוץ לארץ. הוא מסוגל להאיץ ב3 שניות למהירות של 100 קמ"ש. בתחרויות הוא מנצח אפילו נהגים מבוגרים ממנו בהרבה.